ערב טוב, בועז. ערב טוב, אראל. במה נפתח? נפתח לדעתי במכתב של... כן, כן, הסיפור... של... כן, אוכל... כן, אתה יודע, זה, הכל בסופו של דבר מגיע לזה כמעט כל יום הדברים האלה. הסנגורים של ראש הממשלה מבקשים לתקן את כתב האישום בסיפור שלו, על, כך הם קוראים לזה, נוכח פגמים קשים. שנפלו בו, ואתה יכול לראות על המסך. אני אקח קטע קטן שלסביר על מה הם מדברים. כתב האישום המציא אישיות משפטית חדשה ששמה נתניהו ובני משפחתו או נתניהו ורעייתו. כתב האישום מתייחס לראש הממשלה ובני ביתו כאילו מדובר באדם אחד. התביעה אינה יכולה לייחס לראש הממשלה את מעשיהם בסוגריים הניתנים של רעייתו ובנו, ובוודאי שלא ניתן לברוא אישיות משפטית שנקראת נתניהו ובני משפחתו לשם כך. מעניין, מעניין. מה אתה אומר? אני חושב שאלף זה טענה מעניינת, ואני חושב שלראש הממשלה צפויה טענה מסייעה מכיוון מאוד מאוד לא צפוי. הייתי אומר, נימוקים ועדות, לא אחרת מאשר התובעת שלו במשפטו, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית, שאומרת את הדברים הבאים כשהיא משיבה לדוד רוזן הנציב השיפוט על הסיפור של הבית שלה בראש העין. שימו לב, הטיפול ברכישתו, הקמתו, הזכרתו של הבית, ובכל היבט אחר הנוגע עליו, נעשה כולה על ידי בן זוגה של עורך דין בן ארי. לדבריה, מטבע הדברים, היא עצמה אמנם חתומה על נטילת משכנתה למימון רכישת הבית, והוא חלק מנכסיהם המשותפים, אולם העיסוק בנכס לכל אורך הדרך של בן זוגה. ואין צורך להרחיב את הדיבור על כך שדבר אחד הוא שיתוף בנכסים בין בני הזוג, ודבר אחר לחלוטין הוא ניהול אותם נכסים, אשר במקרים רבים הוא בשליטתו הבלעדית של אחד בני הזוג בלבד, וכך הוא הדבר במקרה דנן. כלומר, התובעת של נתניהו תבוא ותגיד שאם שרה נתניהו מדברת עם אלוביץ' או עם גברת אלוביץ' בן יוזה, זה קשור לנתניהו. ואם שרה גברת נתניהו מקבלת משהו ממילצ'ן, זה קשור לנתניהו. לעומת זאת, שהיא קונה בית וחותמת על משכנתה של כמעט מלדתי, 1,679,000 שקלים. כן. חותמים משכנתה, חותמים על הרבה, נכון? חותמים, אני זוכר, לקחתי משכנתה. הרבה חתימות וכולי, בית. שיש שאלות גם לא רק על העבירות שבוצעו בו, אלא גם על עבירות לכאורה אפשריות של השבחה, היטל השבחה, מס רכישה וכולי. ובכרז שאנחנו חוששים שאולי לכאורה יש בו מצג שם. אז נראה לי שבסכומים זה אפילו יותר גבוה. אז הנה היא אומרת, היא לא ידעה. זה לא אני, אז מעניין. טענה טובה, עורכי הדין של נתניהו, בועז בן צור, עמית חדד, כדאי ש... יכול להיות. קחו את זה לתשומת ליבם. אתה יודע שהרי לא יקבלו את זה, אבל... בוא נראה מה עשו בתוכנית. הערב בסיפור המרכזי. חבר הכנסת גדעון סער בריאיון, האם ממשלת ישראל לקראת פירוק? תחקיר מיוחד. מי הם הארגונים הערביים הפועלים לעודד סרבנות בקרב החברה הדרוזית בישראל? ברקע האיומים של ארגוני הטרור מהסלמה, פרשננו הצבאיים יהיו עם פרטים נוספים. מחדל ביטחוני, שוב פרצה בגדר הביטחון בנכנסים ערבים משטחי הרשות ללא בידוק. וגם, מדוע שר המשפטים ניסן קורן מונע את הפעלת חוק החרם? הסיפור המרכזי מתחילים. ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז, וערב טוב לחבר הכנסת גדעון סער. ערב טוב. ערב טוב, שלומכם. מצוין. אנחנו בסדר. מה שלומכם? בסדר גמור. תשמע, אתה חלק מהממשלה שמטפלת עכשיו בנושא הקורונה. זה לא ידעתי. במגוון. הוא בממשלה, הוא בקואליציה. בקואליציה, כן, כן. זה גם נכון, כן. אפשר לראות את זה כך. אתה יודע, מאחר שהייתי חבר ממשלה כמה שנים טובות, אז אני מכיר ורגיש להבדלים. בוא נגיד עם ניסיון, עם ניסיון. אתה זוכר מה זה להיות שר. עם ניסיון לא קטן, זה מעניין תהיה אחר כך חבר ממשלה, אבל לעזוב את זה עכשיו. אני לא בטוח שזאת ממשלת החלומות להצטרף אליה, כן? יכול להיות שזה אפילו מסוג הדברים שברזומה אתה לא רוצה להגיד. אז ממשלת החלומות שקמה לטובת החירום, מדינת ישראל שנמצאת במצב חירום, הנגיף, אנחנו רואים מגוון דעות, כישלון, לא כישלון. קודם כל, נכשלנו בטיפול בקורונה? תראה, אני חושב שהטיפול בקורונה רחוק מלהיות מיטבי, אבל אני לא רוצה כרגע לתת ציונים, אני רוצה להגיד מה לפי דעתי צריך לעשות, כי לפי דעתי כל המדינות המערביות, כמעט ללא יוצא מן הכלל, נמצאות באותו מקום שהייתי קורא לו הכלה.
קונטיינמנט. או לרדוף אחרי הזנב שלך. איך להתמודד, ומתעסקים, הכנס יהיה 10,000 או 20,000, האם יפתחו את החנויות האלה ביום ראשון או ביום שלישי? בוא נעצור עכשיו כמעט 9 חודשים שאנחנו בתוך האירוע, ונשאל את השאלות האסטרטגיות. נראה איזה שיטות יותר הצליחו, איזה שיטות פחות הצליחו. ויש דבר אחד שהוא מאוד ברור. מדינות שהגדירו על עצמם יעד של אפס הדבקה, שזה יעד, שנשמע נורא שאפתני, הצליחו. מדינות שאמרו, אנחנו עכשיו חיים עם הקורונה, הם בלופ בלתי סופי של סגר אחר סגר והגבלות. עכשיו, יש היום גם את האמצעי שיכול שהוא לדעתי משנה מצב. וזה נושא של בדיקות סימולטניות מהירות שמאפשרות באמת לנקות אזורים. כי הרי איפה שאנחנו חיים, כל המצב הוא בלוף, ירוק, אדום, צהוב. למה? כי גם זה עצמו אומר, יש לנו פי 10 יותר נדבקים, אני אומר לך שזה גם יותר, ממה שאנחנו מגלים כל יום. יש את האסימפטומטים, זאת אומרת, כשאנחנו שולחים את הילד לגן, או כשאנחנו הולכים למרכז הקניות, אנחנו כל הזמן נדבקים בקהילה. ואם יש לנו את האפשרות לבדוק מהר, אזור-אזור, אחרי לבודד באופן אפקטיבי את מי שאנחנו מוצאים, כולל חולים אסימפטומטיים, לא להרבב בין האזורים עד שבדקנו את האזור שאחריהם, אנחנו בעצם יכולים להגיע למצב של אזורים ירוקים אמיתיים. וזו הדרך להתמודד עם הקורונה, בלי להרוס את הכלכלה. זה נשמע מבצע לוגיסטי ענק, וזה באמת... אבל אני צריך לשאול שאלה, אתה יודע, במובן הנימוקי. אגב, אני מניח שאת הרעיון הזה צץ ועלה, אני זוכר גם, הוא נכתב לחלק את הארץ למשבצות ולבדוק, ויש עכשיו את הבדיקה עם הביוב, שמסייעת מאוד, כאילו לגלות טרום קורונה. אבל כשאתה אומר מדינות עם אפס, על מי אנחנו מדברים? כלומר, כי אני שומע, היה פה בנט ביום ראשון והציין את אוסטרליה. אוסטרליה הייתה חלק גדול מאוסטרליה, כמעט בגודל מדינה, יותר גדול ממדינת ישראל, היה בסגר עד לפני 3 שבועות. בנט למיטב ידיעתי... גם כתב ספר. אז ההצעה שאני מציע לא מופיעה בספר שלו. אוקיי, אז תסביר לי על מה היא מבססת. עכשיו אני מדבר, תראה, אני אתן לך דוגמה. כן. יש עיר בסין שנקראת צ'ינגדאו, לא ווהאן מה שהיה בתחילת הקורונה, חודש שעבר. מצאו בה 12 מקרי קורונה. 9 מיליון תושבים נבדקו תוך 5 ימים, סגרו עניין, העיר חזרה לשגרה. אם אנחנו, תחשוב על זה, אז נכון, אנחנו... אנחנו לא סין. להיות, אנחנו לא סין. פה לא ממשמעת כמו בסין, נכון, אבל גם בסין. מדינה כמו סלובקיה, ואני לא נכנס לטכניקה, ואנחנו, תאמין לי, מערכת הבריאות שלנו הרבה יותר טובה מסלובקיה, הם בשני סופי שבוע בדקו את... כמעט כל האוכלוסייה, 5.5 מיליון איש, חוץ מילדים מתחת לגיל 10, כדי לזהות, זה, הם לא הגדירו את היעד השאפתני שאני מציין כאן, הם רצו למנוע סגר. עכשיו, הדרך פה היא דרך ליצור באמת שטח ירוק. ואתה, נגיד כך, אתה לוקח מצפון לדרום, מגליל מערבי, קריות, חיפה, אתה לוקח את השטח, מנקה אותו, מבודד באופן אפקטיבי את החולים, לא מערבב בין האזורים עד שגם האזור שאחרי זה לא נבדק, מוצא גם את האסימפטומטיים. תשמע, אם אתה עושה את זה היום, אתה לא צריך שום סגר. אני אשאל אותך, כי אנחנו צריכים לעבור... אבל אחרי זה אתה צריך כמובן לשמור על זה, למשל בחוזרים מחול, כי אנחנו בודקים את מי שיוצא, אבל לא את מי שחוזר. למשל בכניסה, ראיתי פה את מה שהצגתם על מרחב התפר. כי היום אחוז... אז היום אחוז... לא, אז ברשות הפלסטינית, שבהתחלה התמודדו לא כל כך גרוע, היום עומדים על 18% בבדיקות שהם עושים. זאת אומרת, הכניסה ממרחב התפר, קודם כל, בשלב מסוים אנחנו הבאנו להם דרך כניסה. אבל תגיד, את התוכנית שלך שהיא נשמעת הגיונית, צריך לומר, מישהו מקבל אותה בכלל? אתה מה לתוכנית, הרי אתה יודע, זה נחסם. סמי נקודת הנחה שמה שאני אומר פה, אני אומר גם במקומות שצריך לומר, אבל בלי דיון ציבורי שמדבר על אסטרטגיות, אגב, גם יש אסטרטגיה אחרת לגמרי, מאוד ליברלית. לא, מעבר להחלה, כאלה שאומרים, בוא נבודד רק את האוכלוסיות בסיכון והכל פתוח, שוודיה. יש... אבל גם שוודיה היא לא שוודיה, זהו, נכון, הבעיה נכון, היא כל התוכנות. לא. אולי הבעיה, אני אשאל אותך שאלה, אתה לא אדם טיפש, כן?
הרי אתה מבין, אנחנו מתמודדים עם כאוס, וכאוס, הניסיון האנושי הוא לנסות הרבה פעמים לייצר סדר במציאות כאוטית, אבל הרבה פעמים אי אפשר, אנחנו רואים את זה, אנחנו תכננו גל שני בחורף, הוא הגיע בקיץ, האירופאים רצו את הגל השני בדצמבר, הוא הגיע להם אבל... חודש וחצי לפני, עכשיו... אבל אז, תאמין אז... לי, אני לא כזה מקורי, אני היום 9 חודשים אחרי האירוע, היה לי זמן כן. לראות מה קורה בעולם, ולראות מה עבד ומה לא עבד. גם אמצעים טכנולוגיים, אתה יודע שזה לא יעבור בכנסת, נניח, יש בטיואן, אני אסביר לך למה, כי יבואו, אנחנו ראינו מה עם האיכון, וצריך להיות מספיק הוגנים. האיכון ייקח חודש בממשלה על האיכון של השב"כ. עכשיו נניח יהיה... לא נכון, האיכון עבר, ראש שב"כ בנקודה מסוימת לא רצה לבדוק, בג"ץ אמר לכו תחוקקו חקיקה, בסוף יש... חודש אחרי שזה לקח. לא, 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 בסוף יש איכון, יש כל הזמן איכון. אגב, צריך לבטל את מניעת האיכון על שיורדים מ-250 חולים, שזה בחוק, באיזון שנקבע yeah. בזמנו. אבל יש אמצעי שנקטנו. עכשיו תשמע, מה אומרים אנשים? אתה לא יכול לחייב בבדיקה את האזרחים. אני אומר, אתה יכול למנוע מאנשים לצאת מהבית, אתה יכול לפגוע להם בפרנסה, אתה יכול לפגוע להם בקניין, אתה יכול הכל חוץ מלחייב אותם לבדוק. סליחה, אני לא מקבל את זה. אז שהכנסת תחוקק חוק עם חובת בדיקה. תראה, אני לא אומר, שום דבר פה הוא לא קל, שום דבר פה הוא לא פשוט. אבל אנחנו היום במקום להתווכח בתוך הפרדיגמה על הקלה כזאת או אחרת, או על הגבלה כזאת או אחרת, או על כנס בגובה כזה או אחר, בוא נבדוק האם הפרדיגמה היא נכונה. עכשיו אני אומר, תראה, ארצות הברית, גרמניה, צרפת, מדינות רציניות, אתה לא יכול לזלזל בהם, הם גם הלכו בדרך לא נכונה. היום באירופה, בליברפול, בסוף השבוע האחרון, הכניסו את הצבא, ואיזה עיר עם הרבה תחלואה, התחילו לעשות בדיקות יותר רציניות, יותר רחבות. צריך לנצל את הכלי. היום שיש המון חברות כן. פרטיות מסחריות שהפציצו את השוק יש בבדיקות... יש לנו כותרת. אתה אומר, יכול להיות שצריך לחוקק חוק חברת בדיקה. כן? כותרת. כן? בואו נתקדם. ולצורך בדיקות המוניות סימולטניות שהפכו את המדינה לירוקה באמת. טוב, בואו נלך רגע, נקפוץ לאמריקה. לפני שנחזור פה לבחירות אולי. אמריקה, אתה רואה, ביידן ככל הנראה... הוא הנשיא שיבחר שם, עוד לא נבחר רשמית, אבל הוא הנשיא שכנראה הולך שם להיבחר, אם לא בתי המשפט. ראש הממשלה בירך אותו, אתה מברך, אתה חושב שאנחנו עשינו פה אולי טעות, הקדמנו אותה מאוחר. עולה, מה הולך להיות המצב? יצרנו קשר יותר מדי טוב. אומר לפיד, הליכוד יצר קשר, אני ראש הממשלה, והליכוד עם הרפובליקנים על חשבון הדמוקרטי. איפה הוא עושה? סליחה, זאת האשמת סרק. שיש לי ביקורת על ראש הממשלה, אני מותח אותה, אבל עם כל הכבוד, כל העולם, לא רק עם ישראל, היה עד לשיחת טלפון בין הנשיא טראמפ לבין ראש הממשלה נתניהו, אחרי שהנשיא טראמפ עזר לנו להשיג 3 הסכמי שלום, והנשיא טראמפ שאל את ראש הממשלה, האם סליפי ג'ו היה עושה כזה הסכם? וראש הממשלה היה מאוד זהיר, ואמר, אנחנו מודים לכל אמריקאי שעוזר לנו בנושא של השלום. זאת אומרת, להפך, הוא היה סופר זהיר בסיטואציה, שמאוד קל ליפול בה גם, כי בכל זאת אתה רוצה גם להגיד תודה, אתה רוצה לבטא הערכה, ובאמת הנשיא טראמפ, עם כל, אתה יודע, יש הרבה מנהיגים בעולם שדיברו על שלום, הנשיא טראמפ עזר לנו להגיע להסכמי שלום, חוץ מכל הדברים האחרים של הכרה בזכויות שלנו וכו', עם 3 מדינות ערביות. לכן אני חושב שאי אפשר למתוח ביקורת הראש הממשלה, שהיה ממשל מאוד ידידותי בוושינגטון, שהיה אפשר להגיע איתו למידה רבה של הסכמה בנושא האיראני, ובנושא הפלסטיני, ובנושאים אחרים, והוא עשה את זה. ועכשיו הוא יצטרך לעבוד, ככל הנראה, עם ממשל אחר, ואני מאמין שיש את הבסיס לעשות את זה, ולא צריך להתייחס לזה כסוף העולם, בסופו של דבר, לא אנחנו בוחרים... איפה לדעתך עומד נושא הריבונות? אתה הרי אמרת ריבונות עכשיו, לפני כמה חודשים, עמדת על זה, וזה חשוב לך. נכון, אבל אני חייב להיות כן, ולהעריך שבעצם ראש הממשלה, הוא גם אמר את זה, שהוא הסכים להשעיית הריבונות לתקופה מסוימת. אז יש שאלה לכמה זמן, אבל אני לא חושב שזה יהיה ישר, ועם אינטגריטי להגיד שזה כרגע על השולחן. אבל יש לנו דבר הרבה יותר רציני שתלוי בנו, שהוא כן על השולחן, וזה המאבק על שטחי C. היום כל הנושא המדיני, לדעתי, הוא משני לעובדות שנקבעות בשטח. אני היום נבחרתי לעמוד גם בראש ועדת משנה שעוסקת בענייני יהודה ושומרון. אני נדהם שאני מגלה את היקף ההשתלטות הפלסטינית על השטחים הפנויים ביהודה ושומרון בעשור האחרון. אגב, זה גם שטחי B, הם בונים בקצה
הכי קרוב שהם יכולים ליישוב ישראלי, כדי בעצם להגיע... לאכול שטח. לחטף, רצף טריטוריאלי. לעשות רצף ולחטר את ההתיישבות שלנו. אוקיי, אנחנו שומעים, וקודם כל, אחריות ראש הממשלה, סיפור חאן אל-אחמר, דיברנו עליו לא מעט פעמים, זה הסמל. אבל עדיין, יש תחושה שמישהו בשטח, כמו ישראל עצמה, ישראל הרשמית, ישראל כצבא וכו', לא ממש זה, לא ממש מטריד אותם. תראה, אנחנו הלכנו למסלול, וגם ראש הממשלה בשנה האחרונה, שהכוונה שלו בסופו של דבר הייתה להגיע לריבונות, בפחות חלק ניכר משטחי C. המסלול הזה הומר בסופו של דבר במסלול אחר של הסכים מדינות ערב. זאת העובדה. אבל הבעיה בשטחי C היא נוצרה, היא כבר בעיה של עשור. מה קרה פה לעומק? הפלסטינים עזבו את המישור הבילטרלי ועבדו בשני צירים. אחד, דה-לגיטימציה לישראל ובידוד והישגים בזירה הבינלאומית, זה נבלם בתקופת טראמפ, אבל השני בשטח, השתלטות על השטח בשיטה שפעם אפיינה את הציונות. זאת היום הסכנה הכי גדולה, זה היום הדבר הכי חשוב למחנה הלאומי, כל מי ש... ארץ ישראל חשובה לו, חייב להבין מה קורה. אגב, מחנה לאומי, אתה חושב שאנחנו מתקרבים לבחירות? כן. ויהיו פריימריז בליכוד? או אתה בעד פריימריז בליכוד? נשאל את זה ככה. אני תמיד בעד פריימריז. כולל על רשות ה... אני תמיד בעד פריימריז, אבל אני רוצה להיכנס לנושאים של בחירות כשיהיו בחירות. אני חושב שזה גם... אבל גידון, דיברנו על הקורונה ברצינות. אני לא רוצה... ועל אמריקה ועל סטחי סטחי. תן לנו קצת... למה שלא תזמין אותי שיהיו בחירות? שיהיו בחירות. כן. תזמין אותי לדבר על הפריימריז. תאמין לי, אתה תקבל תשובות ברורות. לא, אבל עדיין... אני לא רוצה... אני לא רוצה... כן, פריימריז הוא פריימריז. אם יש בחירות, צריך פריימריז? אני באופן עקרוני תמיד חושב שצריך פריימריז. עכשיו, יש איזשהו תהליך שהתחילה ועדת החוקה של הליכוד, הוא עדיין לא הסתיים. יש טענות מסוימות שנוגעות לזמן הקורונה. יש שאלה מתי אתה פוגש את הבחירות. באופן עקרוני, אני תמיד דוגל בהליכים דמוקרטיים. הרחש בחש, יש כל הזמן רחש. לא שאני שומע, כאילו, אתה יודע, אני רק מתאר, אני עיתונאי, שיש סיכוי שנניח גדעון סער ירוץ עם בנט. זה דבר שעומד על הפרק? לא. לא, אני אומר לך תשובה מהירה וחדה. לא, בסדר. לשאול זה... האמת ששואלים אותו כל בחירות את השאלה. לא נכון, כי יש שאלה עכשיו. אנחנו רואים הימין, תראה, הנתונים הם מאוד מאוד מוזרים. אנחנו רואים שגוש הימין גדל, אבל בשני חלקים. השאלה עד כמה זה אמיתי, הסקרים שנותנים את הדברים. ולכן זה מעניין. תראה, אני בטוח שעבר לך בראש. קודם כל... אני אומר לעזור, אבל כאילו... לא? לעקוף את נתניהו מימין? קודם כל, עובדתית אני ימין המנתניהו. לא, ימין במפלגה. אני הצבעתי נגד ההתנתקות. אני תמיד הייתי ימין המנתניהו, הייתי ימין המנתניהו בנושא המשפטי. יכול להיות שזה השתנה בתקופה האחרונה. יכול להיות, אתה יודע, כל אדם קרוב... הייתי ימין המנתניהו בנושא המדיני. אני ימין, עובדתית אני ימין המנתניהו. אגב, בנושא המשפטי זה הגיוני, לא המשפטי נתניהו, אבל כל מה שמתרחש עם הפקידות, מנדלבליט שלא מאשר. ועדת האיתור, פרקליט המדינה, אתה חי עם זה בשלום? מנדלבליט שיושב-ראש הוועדה? עם הרבה דברים אני לא חי בשלום. הדבר המרכזי, הבעייתי, אתה יודע, צריך למצוא את הנקודות הארכימדיות. אני מדבר הרבה שנים על פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. הרי כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם, הם נובעים מהמקום הזה. אנחנו אומרים, רגע, איך הוא מחווה דעה בנושא שנוגע להגנת הנאשם? הרי הוא התובע, אבל זה תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. זה הריכוז החסר תקדים הזה של סמכויות בידי אדם לא נבחר שהן מנוגדות. אבל מה אפשר לעשות כאשר כולכם ממשיכים לשתף איתו? לא, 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 זה לא העניין בכלל. אם אתה רוצה שאני אגיד לך מה העניין, זה בדיוק הפוך מהכיוונים האלה. אני לא רוצה לקפוץ העניין הזה, אני טענתי שראש הממשלה לא יצליח להקים ממשלה. הוא הצליח, אבל ממשלה שהיא לא שלנו, ושבצמתים לא אנחנו מאיישים אותה, כי הוא לא הגיע ל-61, והוא לא הגיע ל-61, לא כי אין רוב למחנה הלאומי היום בעם. אז יש סיבות שאנחנו נמצאים... אני שומע פה, אולי כאילו, אם יהיה פעם איזה בכל זאת ריצה שלך... אז אני כל הזמן אומר לך, תזמין אותי. טוב. כשיהיו בחירות. אבל אני אתן שוב הבורות. אתה רוצה שאתה בית חלקה על מדריד? אז אחר שחותיים פה בקיצור. אתה יודע מי בעצם. לפני הבחירות הקודמות, אני דרשתי פריימריז, ואני התמודדתי. גדול, בתחושה. אבל אני לא מדבר על בחירות. לא, אבל לא בתחושה. בחירות. בתחושה. אני אמרתי, הערכתי קודם. יש תחושה של בחירות. שאני חושב, אני חש שיהיו בחירות.
בחירות יהיו בטוח, אבל השאלה כמה הם... לא, ברמה של... הריבון הראשון של 2021. הריבון הראשון של 2021. תרשמו. טוב, נראה לי... גנץ לא ראש ממשלה, גם לדעתו של... יכולים להמשיך לדבר, ספורט, כדורגל וכו', אבל אנחנו, אתה יודע, יש תוכנית, אנחנו רבע שעה ברעיון. זה גם במשחק האחרון, ריאל מדריד הפסידה, נקבל הזדמנות יותר טובה. כן, טוב, גם אנחנו... חבר הכנסת גדעון סער, תודה רבה לך. בהצלחה לכם. הפסקה קלה, מיד חוזרים. הסיפור המרכזי, חזרנו, אראל, אתה מביא לנו משהו שמגרמניה, אבל לא קורונה. לא קורונה, לא רק גרמניה, הוא גם האמירויות. אם כן, לא רק כאן, היא ראייתו של שגריר ישראל בגרמניה, ג'רמי סחרוף, והיא מפרסמת בעמוד הפייסבוק שלה, thrilled to announce that CAM Global Strategies is the first Israeli-based PR company to open in UAE Golf Division. يعني אני גאה להציג שהסוכנות שלי של ה-PR, של יחסי ציבור, היא הראשונה הישראלית של... וזו ראייתו? ראייתו של השגריר. עכשיו מותר לכל אחד לפתוח כל דבר, גם אתה יכול לפתוח נציגויות מצידי, אצלי וכו'. אלא מה, אני רוצה ככה לספר בקטנה. שגרירנו יששכרוף הגיע לטקס חתימת ההסכם בין הישראל והאמירויות בוושינגטון, וביתר על נוכחות בטקס חשוב לציון 70 שנה לקהילה היהודית בגרמניה, בנוכחות מרקל, והוא שלח לאירוע את סגנו. גם המפגש הראשון בין שרי החוץ של ישראל והאמירויות, נדמה לי, התקיים כמדומני דווקא בברלין, וצריך לומר, ברעיון שהוא קיים באוגוסט 20, לדר שפיגל, אחרי 3 שנות כהונה, שגריר אמר, התהדר, שבין היתר הוא סלל את הדרך ליחסים עם האמירויות, וכלומר הוא אמר שהיה לו קשר לאירוע הזה, ולכן אנחנו שלחנו שאילתה למשרד החוץ, כי בכל זאת זה מעורר סימני שאלה, הקשר הזה בין השגריר והעובדה ש... אתה יודע, עניינים לכאורה של ניגוד עניינים, וכתבנו במהדורת הסיפור המרכזי בערוץ 20, צפויה להתפרסם כתבת תחקיר על כך שהגברת לא רק משת שגריר ישראל בגרמניה, מר ג'פרי יששכרוף, ג'רמי, פתחה כעת משרד יחסי ציבור באיחוד האמירויות, הכתבה תעסוק בקשר של מר יששכרוף ליחסים המדיניים של מדינת ישראל לאמירויות במסגרת תפקידו הדיפלומטי הוא, ובניגוד העניינים המובנה לכאורה שבסוכיה של ראית השגריר בנושאים המשיקים לפעולותו הדיפלומטית של השגריר. יש לך את תשובת משרד כן, החוץ? כן, יש לי תשובת משרד החוץ, הנה בואו נראה אותה. תגובת משרד החוץ, שגריר ישראל לגרמניה, מר ג'מי יששכרוף, הוא דיפלומט בכיר, ותיק ומוערך, במסגרת תפקידו אחרי השגריר על יחסי החוץ בין ישראל לגרמניה. למיטב ידיעת משרד החוץ, פעילותיה העסקית והפרטית של בת זוגו של השגריר אינה נוגעת למילוי תפקידו, ואינה מעוררת חשד לניגוד עניינים. חשש לניגוד עניינים, למיטב הידיעה. זה תלוי בהסכם ניגוד העניינים של השגריר. וכמובן כן, שזה אני רוצה, דבר... אני רוצה לשאול אותך. כן. אם זה היה יאיר נתניהו הבן של ראש הממשלה, מה קרה? מה היה קורה? אם יאיר נתניהו פותח סוכנות פי אדם בדאבי? כן, אבל עכשיו הוא יכול! אבל עכשיו הוא יכול! הוא יכול לפתור גם בדובאי! עכשיו הוא יכול לפתור גם בדובאי! אני לא חושב כלום, אבל יש קשר גם, יש עוד קשר מעניין. מה? שוברים שתיקה. אה. זה לא אבא של דין. כן, אבל זה, כן. מה זה, מה זה, זה, הכל זה זה, הכל זה זה. טוב. אז בעניין הזה הם בשתיקה. אוקיי, טוב, הסיפור הוא מאוד מאוד פשוט. יש שאלה, ואנחנו ניסינו לבדוק, אם יש איזו שאלה של ניגוד עניינים, אומרים במשרד החוץ. ונמשיך לעקוב אחרי הסיפור. אינה מעוררת. אנחנו נמשיך לבדוק את הסיפור הזה. טוב. עכשיו אנחנו עם חוק החרם. שלום ללל ביטון רוזן, כתב הפוליטי המדיני של ערוץ הספר. שלום, שלום. אני רק כן. חייב לציין ולהזכיר שאותו דין שבעבר היה דובר שוברים שתיקה, בפעם האחרונה שאני בדקתי, עבד ביחד עם הרשימה המשותפת. הוא היה כן, שם גם על תקן. הוא אישיות עצמאית, אוטונומית, כן. הוא לא... אמו ואביו זה אישיות אחרות. חד וחלק, כן. כן. אז היום אנחנו למעשה מזכירים שחוק החרם שחוקק בשנת 2011, אותו חוק שאומר בצורה בהירה, שמי שמחרים את מדינת ישראל, הוא למעשה יוחרם על ידה בחזרה. חנו כתבה קצרה, אחר מכן אני אספר לכם עוד כמה דברים. בואו נראה. לפני 10 שנים, כשתנועת החרם העולמית החלה להתגבר ולהוביל חרמות, החליטה מדינת ישראל לחוקק את חוק החרם. החוק אומר בצורה פשוטה וברורה, המחרים יוחרם. ארגון או חברה שקוראת לחרם על ישראל לא תקבל מימון מהמדינה, או תוכל ליהנות משימוש בכספי ציבור.
החוק הוגש על ידי דליה איציק ממפלגת העבודה דאז וזאב אלקין מהליכוד, ואושר בכנסת כבר בשנת 2011. לאחר מכן הוגשה נגדו כמובן עתירה לבגץ על ידי מספר ארגוני שמאל קיצוני, ביניהם האגודה לזכויות האזרח. העתירה נדחתה, אולם שופטי בגץ תרפדו אותו וקבעו שעל מנת להפעיל את החוק חובה לחוקק תקנות שהם למעשה קריטריונים שיקבעו מה ההגדרה של ארגון שקורא לחרם. מאז ועד היום התקנות טרם אושרו, ולכן החוק לא חל בפועל. לפני מספר חודשים בריאיון עם שר האוצר ישראל כץ, הודיע שהוא מיד יחתום, ואכן חתם. חוק החרם שחוקק בשנת 2011 לא מיושם עד עכשיו, בגלל סעיף שאומר שגם שר המשפטים וגם שר האוצר, אתה אדוני, בעצם יכולים להפעיל אותו. האם בכוונתך לפעול? אני התוודעתי היום לעובדה, והנחיתי מיד, ממש לפני הרעיון הזה, הנחיתי מיד להעביר את זה, מיד לנסח ולהעביר, ולקדם את חוק החרם, שהוא חוק חשוב מאוד, ואני הולך לתמוך ולגבות בכל העוצמה את העברת החוק הזה. אולם מאז, שר המשפטים אבי ניסנקורן מסרב לחתום על התקנות, למרות שקיבל את כל המסמכים ממשרד האוצר לבקשתו, ונותר המכשול האחרון להפעלת החוק החשוב. וכך למעשה, היא חתימה שלו משמעותה הישירה, המשך מימון לארגוני חרם על מדינת ישראל. כן, אז אני באמת אתחיל מסוף הכתבה. אנחנו מחכים זמן רב שאבי ניסנקורן יעשה מעשה טכני ופשוט שנמצא בסמכותו, וזה לחתום על הפעלת חוק החרם. אחרי ששר האוצר עשה את מה שהוא צריך לעשות ותיקן את העוול של 9 שנים הללו, אבי ניסנקורן מסרב לעשות את זה. למה? אני לא יודע. פניתי היום לתגובה, לא עונים לי. יתרה מכך, אני יכול להגיד שניסיתי לדבר עם מקורבי השר כבר למעלה מחודש. משרד המשפטים לא עונה בעניין הזה. לשכת השר לא עונה בדבר הזה, פנינו אליהם, לצערי. ניסיתי גם בטלפון, גם באמצעות אותה. אתה צריך לפרסם את זה ביום שישי בצהריים. קורה משהו מדהים, אתה כותב משהו על ניסנקורן ביום שישי בצהריים בטוויטר, טרח, בלגן, עכשיו, אחי, כן, בטח. ואז אתה מקבל. אתה יודע, זה צריך להיות התזמון. ושורה התחתונה, באמת חשוב לי להגיד, בסופו קורן מבין שהחוק הזה שחוקק כמעט לפני עשור הוא חוק שמגן על מדינת ישראל ועושה סדר בעוול היסטורי שחייב להיפסק. הלל ביטון רוזן, גם אחרי הסיפור הזה אנחנו נמשיך ונעקוב. דברים מדהימים במדינה שלנו, כל כך קטנה, כל היום מייצרת כותרות, הכל כאן בסיפור המרכזי. מתן פלג, אם תרצו, אלן. אלן, ערב טוב, מה נשמע? ערב טוב, אתה מביא חשיפה כאן, אפשר לא, אתה יודע מה, זה פשוט סיפור מטורף. מי מנסה לגרום לדרוזים שרבים מהם משרתים בצבא ובאמת נותנים את חייהם למדינה הזאת, מי משפיע עליהם ומנסה לגרום להם לא להתגייס? נכון. אז קודם כל באמת נתחיל עם מה שאנחנו מכירים ומה שאנחנו מוכירים. היחסים בין העדה הדרוזית לעם ישראל, בארץ ישראל, לעם היהודי, הם יחסים מדהימים, הם מעוררי השראה, זה אבן יסוד בציונות, ואי אפשר לומר אחרת. העדה הדרוזית 83% גיוס, באמת, אני חושב שכל המזרח התיכון יכול לקנות ביחסים המדהימים האלה בין שני הדתות, העדות, שני העמים. עכשיו, הדבר היפה הזה, יש לו גם אויבים. ואנחנו מזהים פה ארגונים ועכשיו גם מעורבות זרה כדי לפורר את הברית בין הדרוזים והיהודים. וזאת עובדה. ארגון אורפוד, ארגון שפועל אורפוד, שעבק ביחמיק, שרב, עמך יגן עליך, עמך הפלסטינים. ארגון שפועל לקדם תעמולה לסרבנות בצהל. שיושב כאן בארץ, ארגון. כן, כן, ארגון שיושב פה, חלקם אגב, חלק מהמנהיגים שיושבים גם ברמלה, אוקיי? אבל הארגון, ארגון ישראלי, אגב, זה גם מעניין, ארגון שנתמך על ידי ארגונים ירדנים, אהל, ארגון ירדני, שטוען שהוא תומך גם כלכלית בארגון אורפוד. עכשיו, יש פה בעיה. כי הדרוזים, מ-1956, ידוע, הם יש לו חובת גיוס, כמו היהודים, כל דבר, אנחנו אחים. ולכן זאת עבירה על החוק, לכאורה יש פה עבירה על החוק, ארגון שפועל לסרבנות. ורגע, והוא ממומן על ידי גופים ירדנים? אז כרגע, מה שאנחנו רואים, יש פה מעורבות של ארגונים ירדנים,
דווקא ירדנים, הארגונים... מעניין, נכון? לא, הירדנים האלה למה הם קשורים? לממשלה הירדנית, ארגוני חוץ ממשלת, NGO כאלה, מה הם? אז ארגון אהל, שהוא באמת ארגון, הוא רואה את עצמו כארגון פלסטיני, כן? אבל ירדני מקבל, הוא ארגון ירדני לגמרי. הוא פחד את הממשלה שלו. כן, הוא פועל באמן. כסף ירדני, אני רוצה להבין, כסף ירדני עובר לארגון ירדני, שמעביר חלקו לאורפודס. נכון. זאת אומרת, כסף ירדני מממן סרבנות גיוס דרוזי. נכון, גם מה שמעניין אגב בארגון אהל, שהוא גם היה מאוד מאוד פעיל נגד חוק פראוור. אנחנו מתחילים להבין אגב, באגף המחקר שאם תרצו, בעיקר אגף ערבי, מתחיל לשים לב שיש פה מתחת לשולחן מעורבות ירדנית נגד ישראל מבפנים. עכשיו, זה מאוד מטריד. למה לא? אז כולם עושים את זה, אז למה שהם לא יעשו? איך הם משפיעים אבל בפועל? מה הם עושים? מה הם באים לדרוזי? מה הם אומרים לו? זהו, תראה, אם אנחנו מסתכלים למשל על אורפוד, הם פועלים בשתי צורות. הצורה הראשונה זה צוות תמיכה, יש להם צוותים של עורכי דין, ככה הם מספרים על עצמם, כן, עורכי דין ופסיכולוגים שעוזרים למלשבים להשתמט מצהל ולהשתחרר מצהל. המלשבים מספרים גם בראיונות, בעיתונות ובטלוויזיה, שהם משתמשים בידע כדי להשתמט. זאת בעיה מאוד חמורה. זאת אומרת שהם מייעצים להם איך אתה יוצא מהצבא. ודאי. קבן, כאלה. כן, היה אחד מהרעיונות של האנשים שעבר את התהליך של אורפוד, אומר, כן, שהוא הצליח לעבוד על אנשים, על הקבן וכאלה, כדי איזה. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו. אם אתה מסתכל על צהל, צהל עדיין מדבר על מספרים של 83% גיוס, שזה המון. אחוזים גבוהים מאוד. וצריך לזכור שהדרוזים, אזרחי ישראל, הדרוזים 120 אלף איש, מרשתים את הקצונה הבכירה בצהל, מדובר באנשים מדהימים. ויחד עם זאת, יש פה לכן אינטרס... 80 שנה, לדעתי חלק מהצעירים, מי שנחשב דתי, הוא מקבל פטור, כי יש אלה שנכנסים לעולם הדתי, כי אצל הדרוזים או שאתה דתי, אז הם גם כן נכללים, אז נגיד ב-17% שלא מתגייסים. כן, אז השאלה כמה לא מתגייסים באמת בגלל התעמולה הזאת. זהו, אז אם אתה שואל אגב את אורפוד, ממה שאנחנו רואים בדברים שלנו, הם מתגייסים בכך שהם מצליחים להוריד את אחוזי הגיוס. מילה אחרונה. מילה אחרונה, כי אנחנו רוצים להבין, כאילו כן. חשוב להגן על ברית האחים הזאת, והיא באה למבחן בעיקר, הנה חודש הבא, ב-22 לדצמבר, דיון בבגץ על חוק יסוד הלאום. וצריך לזכור שיש פה אינטרסים זרים לפורר את הברית הזאת. אוקיי, כן, תודה רבה, מתן פלג, יושב ראש תנועת אם תרצו, ואיתנו סגן השר במשרד ראש הממשלה, חבר הכנסת פטין מולה, נכון, פטין אני אומר נכון? פטין מולה. פטין מולה. ליכוד, ליכוד. ליכוד, ליכוד, יכול להוריד את המסכה עכשיו. ערב טוב לך. נתן, ישים את המסכה. ולצופים. ערב טוב, ערב מצוין, שמחים לארח אותך פה באולפן. תודה. ידידי, אמר לי, מדאיג אותך הסיפור הזה של הניסיון לפגוע באחוז הגיוס הדרוזי? א' כל, אני רוצה לספר לכם ולספר לצופים בבית, שהדרוזים, תושבי מדינת ישראל, חלק בלתי נברת ממדינת ישראל, אנחנו, העדה שקשרנו את גורלנו בגורל מדינת ישראל והעם היהודי מלפני קום המדינה, לא שום ארגון ולא שום קבוצה עם קומץ קטן שמנסים ומנסים ולא יעזור להם. אנחנו נמשיך לשרת בצהל. אחוז הגיוס, כמו שאמר ידידי, 83%, 10% הולכים לאקדמיה, הם במקומות מפתח, בתפקדי מפתח בצהל. יש כל מיני, גם אצלכם יש לכם לא, זה ברור. לא, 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 נמשיך לשרת. אבל זו פעילות שאתה שומע. אני שמעתי על זה. זו פעילות שהיא נגד החוק. אני שמעתי על הפעילות שהיא נגד החוק. ואני מתפלא על מדינת ישראל ועל המשטרה ועל הפרקליטות, איך לא מטפלים בארגון הזה, שהוא לא, אין לו שום השפעה. אתה מתכוון לפעול בעניין? אני אבדוק את הנושא לעומק, ואני אבדוק אם זה אמת, מה שאני שמעתי מהכתב שלכם, הנושא הזה. אני אפעל נגד הארגון הזה, ואנחנו לא מתייחסים. אין לו קומץ קטן שניסו וימשיכו לנסות. לא יעזור. הדרוזים ימשיכו לשרת מדינת ישראל, המדינה שלהם, שלנו, ביחד. לא חוק הלאום יפריע לנו, ולא חוק קמניץ יפריע לנו. אנחנו חיים בבועה הזאת. חוק קמניץ אין כבר, נגיד חוק קמניץ. אני רוצה להגיד לך משהו, לא, לא, חשוב מאוד שתדע. לנו טוב לחיות פה. תסתכל על הדרוזים שחיים בסוריה, מה היה? תסתכל על אלו שחיים בלבנון, מה היה איתם? טבח. לא מזמן התערבה ממשלת ישראל במצב של לבנון, בסוריה, שעל מנת להגן על הדרוזים. אנחנו פה... מתי זה היה? לא, זה מעניין. זה לפני חודש ימים. זה כל... אנשי דאעש רצו לתקוף את הדרוזים ועשו טבח, ואני פניתי לראש הממשלה, שיש לנו כאן
הולך להיות טפח נוסף בסוריה. בואו תתערבו ותערבו ומנעו טפח נוסף. מה עשו? זה התערבו, זה התערבות של... של, של אבל של, נמנע, של... זה דבר ש... כי אני לא... כי המדינה נאמן... המדינה... איפה? באזור, באזור המדינה המפלט... המדינה שלנו היא מדינת ישראל, אנחנו חיים בה. כולנו גאים לשרת בצהל. אני שירתתי והבנים שלי שירתו. אני עדיין עושה מילואים, בגלל שאני חבר הכנסת, סגן שר לא עושה מילואים, אבל אני עד... בגלל לפני... אתה עדיין עושה מילואים? עד לפני שנה, עד לפני שנה, שנה הייתי... אני סגן אלוף במילואים בנכי צה"ל, הייתי בשירות מילואים פעיל, הבנים שלי וכל בני העדה הדרוזית ימשיכו. אבל היה מתח, אתה איש ליכוד, אבל היה מתח עם הליכוד בגלל חוק הלאום. אני שואל, המתח הזה נרגע? כי בסוף גם כחול לבן לא הביאו את כל הסתה, ועם כל מה שמדברים, שחוק הלאום בא לפגוע בעדה הדרוזית, יש לנו אחוז גיוס גבוה. זה תשימו לב. לפני שנחקק חוק הלאום גם אותו דבר, אבל יש כאלו שרואים שבחוק הלאום פגיעה, אותי הנחה ראש הממשלה לפני חודשיים לעמוד בוועדה שתבחן חוק לעגן מעמדה של עדה הדרוזית במדינת ישראל, ואנחנו עובדים על זה, ואני יכול לבשר לכם בחודשים הקרובים יהיו תוצאות ויהיו בשורות טובות לעדה הדרוזית, כי היא חלק בלתי נפרד מהמדינה. זה מעניין, וזה משהו שכולם יתמכו בו מן הסתם. אני בטוח שכולם יתמכו, שיראו את המתווה שאנחנו מכינים אותו, שמקובל על כל ה... שמה הוא בערך פחות או יותר? שיבוא לעת, תראה אותו ותקרא אותו תגיד, אגב, כל אומרים שיש רומן בין הליכוד למנסור עבאס, אתה בעניינים? שמע, אני אמרתי, מחמוד עבאס, מנסור עבאס, מנסור עבאס חבר כנסת במשותפת. מי ראש ממשלה שלו? מחמוד עבאס? לא. סיסי? לא, בנימין נתניהו. בשאר, אסד, חפד, אסד, מי? נתניהו, עם מי הוא יישב? הוא יישב עם מחמוד עבאס במוקטעה? הוא יישב, עם ביבי, הוא ישב איתי, אני ישבתי איתו. אני ישבתי איתו על התוכנית המיגור האלימות במגזר הערבי. פעם, פעמיים, הבינו, קידמנו. אנחנו באים לפתור בעיות. אתה אומר, אפשר לעבוד איתו? אפשר לעבוד איתו. למה טיבי יכול לשבת עם מיקי זוהר? זה מותר לו? זה בסדר? והוא לא בסדר? טיבי גם סוגר... אבל אתם באתם ואמרתם לא לעשות ממשלה... אבל הם מותר להם, רגע, הם מותר להם לשבת עם הימין ולקחת דברים וזכויות, ואני לא פוסל, אני אומר, זה טוב מאוד, זה מעולה. זה מזכיר מדינת ישראל. אם הוא יושב איתי כסגן שר במשרד ראש הממשלה, הוא פנה אליי לעזור בנושא של האלימות, שהיא בוגעת בכל החברה, לא בחברה הדרוזית או הערבית, היא בוגעת גם בחברה היהודית. אבל אם האיש ישב איתנו, איתי, הוא ישב עם גורמים אחרים על מנת למגר ולהוביל תוכנית למיגור האלימות, זה פשע? הוא יהיה שר בממשלה הבא אולי. אני לא יודע. אנחנו... שאלו אותי. כמוך, אולי שר בממשלה. שאלו אותי, אמרתם, אין לנו, יש לנו קווי יסוד. אם הוא מוכן להם, ומוכן לקבל לך, בבקשה. סגן השר וחבר הכנסת פטין מולה. אני חייב להגיד לך, אבל כשאני נלהב כל פעם לראות את האהבה של הדרוזים. לא, אני נלהב זה חשוב מאוד. לא רק שנלחמים, נאמנים. ואם הדרוזי נאמן למישהו, ימשיך להיות נאמן. הדרוזים והיהודים נאמנים לפני קום המדינה, והברית הזאת תמשיך להתחזק. לא יעזור, לא, איך קראת לזה? אורפוד. אורפוד, לא יודע מה. תפל בזה, אנחנו נעקוב איתך ביחד אחר הנושא. תודה רבה, אדוני, תודה רבה. תודה לכם. רוצים לברר מה קורה בצפון. אתה יודע, אנחנו מדברים, הנה דרוזים נלחמים, אנחנו נלחמים, השאלה אם אנחנו שוב חוזרים לאיזה סבב, קובי פינקלר, פרשן הצבאי שלנו, הכתב של ערוץ 20 שנמצא שם בתל אביב, מה קורה, מה הולך להיות עכשיו כל הסיפור הזה אחרי ההתחממות? קודם כל יש התחממות בשתי גזרות. אחת מוחשית ובולטת, זה קורה בצפון. החיזבאללה מאיים כל הזמן להגיב, מנסה כל העת בדרכים שלו, כולל אתמול אחרי שפעילות של חיל האוויר מצליחה להפיל את הרחפן שמשגר לשטח ישראל. הוא מנסה גם היום בדרכים שונות מבחינתו, גם בים, גם ביבשה, גם באוויר, בשלוש הגזרות הללו, הוא מנסה כל העת גם לנסות לעבור את החומה של עיראקי בחלקה, גם לנסות לפגע בחיילי צה"ל באמצעות צליפות, וגם, כמו שראינו אתמול בהפרחת הרחפן, במערכת הביטחון משוכנעים, מעל כל צל של ספק. הפיגוע הבא הוא רק עניין של זמן, זה לא מתי. לכן כל הזמן המוכנות של הצבא נמצאת, לכן כל הזמן גם משגרים מסרים מאוד ברורים, מאוד חדים,
ומדברים על כך בצורה הכי מפורשת שישנה, באם החיזבאללה יעשה איזושהי פעולה, מדינת לבנון היא זו שתשלם את המחיר. זה באשר לצד הצפוני, שם ישנה פעילות מאוד אגרסיבית, ואפשר לראות גם את התוצאות בשטח. שונה הוא קצת המצב בדרום, אנחנו כבר כמה וכמה ימים. מדברים על כך שהמוכנות של הצבא היא גבוהה, אבל לא יודעים מה שיהיה הלילה. לקראת מחר, לקראת בגלל יום השנה למותו של המחבל אבו אל-עטה, יימח שמו, וחוששים מחגיגה הערב או מחר. כן, אני לא יודע אם חוששים. חוששים זה לא המילה בצבא, כי הם נערכים לכל תרחיש. נערכים הם מודעים לכל דבר, אבל הדבר המרכזית... נכון, יכולה להיות מציאות כזאת, אבל הדבר המרכזי שאומרים לי כל גורמי הביטחון, אנחנו באמת לא יודעים מה צופן הצד השני. כל התרחישים שלנו וכל המסרים שהעברנו, הם נכונים לגבי החמאס. ארגון כמו הג'יהאד האסלאמי, הוא שורר גם לחמאס, הוא לא שורר גם למדינת ישראל. הוא מקבל הוראות ישירות מאיראן, והם מנסים כל העת להדליק ולהבעיר את השטח. בשבילהם בא אבו אל-עטה, היה סמל, ועודנו סמל. אתה יכול לראות את התמונות שמגיעות משם ביום בימים הללו שהם עולים לקברו, כולל הבוקר הזה. המבצע של שנה שעברה חגורה שחורה, בדיוק בלילה הזה לפני שנה, שתיים בלילה, פעולה מאוד מדויקת, פעולה מאוד מוצלחת. לומר לך את הרגע הנכון, מתי שהם יחליטו לפגוע? לא. אפשר לישון בשקט. פינקלר, תודה רבה רבה רבה. אנחנו חוזרים לאולפן. תודה רבה. בתל אביב, יאיר אנסבכר, פרשננו הצבאי, ואלה ענייני יחידות מיוחדות, אבל היום לא יחידות מיוחדות, היום צבא רגיל. היה תחושה שבגלל הקורונה, בכלל, כל העולם, כל המזרח התיכון, גם לבנות, לא, כולם עסוקים בעצמם, כאילו. מורידים פרופיל מכל היתר. עכשיו אין זמן להתעזר, מותרות כמו מלחמות, שאתה צריך כאילו לקיים בכלל כלכלה. כן. וזה מחוזר? מה, זהו, תמה עונת הקורונה, אפשר לחזור להילחם? האמת שכתבתי לפני איזה שבועיים מאמר שמדבר על הצד של ביטחון לאומי ואסטרטגיה בהקשר של הקורונה. הראשון שיפטר מהקורונה מהר הוא יהיה זה שגם, אתה יודע. כן. אבל לשאלתך, לצערי הדברים מתחת לפני השטח, וגם מדי פעם, כמו שאנחנו רואים, מעל לפני השטח, כל הזמן רותחים ומבעבעים. אנחנו נכנסים לתקופה עוד יותר לחוצה ומתוחה ביטחונית ממה שהיה. למרות שאנחנו שומעים קולות, כמעט הייתי אומר של שלום, ציוצי שלום מלבנון, כולל ישיבה ביחד על המים הטריטוריאליים. אז חיזבאללה נמצא במצב לא טוב בלבן, גם במצבו הכלכלי גרוע, כי איראן... אפילו מסוריה שמענו קולות. הוא יכול כאילו, באמת, הוא נמצא במקום שהוא יכול להיכנס עכשיו להרפתקה צבאית כזו? תראה, נחש שהוא זקן, לא זקן, אבל חולה ורועד, ונמצא בפינה, אתה צריך להבין שהוא מסוגל עדיין להקיש. חיזבאללה, כל מה שאמרת עליו נכון מאוד, הוא מסובך פנימית, הכל אפשר להעריך בזה, אבל מעבר לכל, יש לו כושר קרבי גבוה. הוא שומר על הכושר הקרבי ההתקפי שלו, על האיום כלפי ישראל. אנחנו נמצאים כבר תקופה מאוד ארוכה במתיחות מולו. מאז חיסול שצהל עשה בסוריה. אנחנו עדיין מחכים לתגובת התגמול שלו. מחכים עדיין לתגובת התגמול. נסראללה צחק על צהל ואמר שצהל עומד רגל צעד וחצי, כאילו איזו מתיחות מסוימת. בצהל כמובן שהצבא מתכונן ומכין את עצמו טוב. אבל תראו, אני אגיד לכם, האפשר, וכל הזמן אנחנו עושים את זה גם בחדשות, כל הזמן מתעסקים באירוע הזה, באירוע הזה, ועכשיו אמרת אבו אל-עטה, אז, כן. אז זה שנה. אבל אם תסתכל 25 שנה לשבוע שעבר לחיסול פתח שקקי, גם איש גאפ, ג'יהאד איסלאמי פלסטיני. וכל הזמן יש אירועים, כל הזמן קורים. האמת היא שאני חושב שאולי הדבר החשוב ביותר, מעבר למוכנות של מערכת הביטחון, והיא מנסה להכין את עצמה בדרום, בצפון, היא מנסה והיא עושה עבודה טובה, עד כמה שהיא יכולה, היא משתדלת מאוד. אנחנו צריכים להכין, אני חושב, את עצמנו. וזה, אבל זה... אתה יודע, אנחנו כל הזמן מכינים את עצמנו, כי כל פעם שזה הוא, ואנחנו רואים, עולים לצפון, ומתחילים זה, ומתחילים זה, על התראות של נסראללה, אני הולך לנקום, אני אעשה זה, ובסוף, זה גם מדי כזה. תשמע, אני לא יכול להתחיל פה. כן, אבל עוד פעם, וזה מחזיר אותי לשאלה שלך, האם הוא באמת חושש לעשות את הדבר הזה? יש כל הזמן משחק, ויש מלחמה חשאית, מעל, מתחת לפני השטח. יש, כל הזמן קורים דברים. אני חושב שכשאני מתכוון להכין את עצמנו, אני לא מתכוון למערכת הביטחון. אני חושב שאני מדבר בעצם לנו, אלינו, לציבור הישראלי. ציבור שלא ממושמע, בקורונה היה ממושמע, צריך להכין את עצמו שיהיה. והקורונה, חברים, הקורונה מבחינתנו, זה סימן קריאה. קריאת השכמה? צריכים להתעורר. עכשיו, האמת, בינינו, בואו שנייה רגע לדבר דוגרי. כן. חיזבאללה לא פרייר, אבל אני רוצה רגע לקחת אותנו שנייה אחת בשביל הציבור פה, ונגיד שחיזבאללה הוא באמת מסוגל להם. אין לי סנריו מפחיד. תן לך סנריו לא מפחיד, אני אתן לך סנריו האופטימי. כן. שמה,
סנריו מפחיד, אז תהיה התקפה, אול, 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 מוצאים הכל. כן, יש להם אלפי, זה לא סוד, יש אלפי מחבלים, מה שנקרא רדואן בצפון, יש להם אלפי נוחבה בדרום, הם יכולים לעשות זה, הם יכולים לתקוף. אבל, וזה חשוב לי מאוד, אני רוצה להחזיר אותנו, את הצופים, לשנת 2015. אז היה גל של טרור הסכינאות. כן. קראו לזה אירועי גודל השעה. כן. בקיצור, מי ניצח את גודל השעה? אני מסתכל בוויקיפדיה. יגיד לך, שבק, צהל, היה שם מערכת יפה מאוד. הציבור הישראלי. הציבור הישראלי, חברים, וזה דבר מדהים, וצריך להדגיש את הנקודה הזאת. בתוך, בממוצע, אני צריך לבדוק את זה, מחקרית אמפירית, אבל בממוצע בין 10-15 שניות מהרגע שאותו אחד, מי שזה לא יהיה, רנדומלי בכל הארץ, אמר, אלאו אכבר, הוא חוסל. זאת אומרת, וזה נורא חשוב, אנחנו, ואני אומר, לא יודע לאן להסתכל, לאיזה מצלמה, אני אומר לציבור, חבר'ה, אנחנו עם קשה עורף במובן הטוב. העורף, אסור לחשוב על עצמנו, מדינות המערב רגילות לחשוב על הציבור כאיזה מין כבש, כזה שמן, עדין, מפונק, ולהגן עליו, גם תודעתי. לא! ציבור חזק, ציבור שמסוגל להילחם, מסוגל להבין. ואם אתה מבין את זה ועושה את הסוויץ', וזה אנחנו, אנחנו צריכים להכין את עצמנו, הציבור, אז מה הוא יכול לעשות? מה החשימו? אז מה הוא יעשה? יראה 1,000 רקטות, יבוא... זה לא פרשן צבאי, זה מעודד אותי. זה כן, שמע, לא, זה דבר, אני חושב שזה... פרשן לענייני אופטימי. כי בצבא, אתה מבין, בצבא כולם אומרים... אפילו שיהיה במגלן. מה נעשה, תשמע, מגלן? יאיך, מעניין כרגיל, צריך לומר. זהו, סגרת אותו. תשמע, אתה יודע... צריך לעצור, בסי זה טוב. בסי עוצרים. עכשיו אנחנו נותנים לאנשים לנוח ממך בפרסומות. מצוין. להקל, להקל. חזרנו, חזרנו. במסגרת משחקנו, הבלוף הישראלי, ישראבלוף. הישראבלוף. שזה זה, אתמול הבאנו את הסיפור המדהים, איך הביטוח לאומי משלם קצבאות לאמא... רווקות. בדואיות. בדואיות. רווקות, חד-הוריות. חד-הוריות. שזה המצאה היחידה... ואת תשכח את מולדובה, יש הרבה ישראבלוף פה. יש הרבה ישראבלוף. אז שם אנחנו עם ישראבלוף אחר. שלום... בועז עצני, אלן. אחראי סיורי הסברה משומון. נכון. בין השאר, כן. היום, היום אתה, לפני שנראה, היום אתה, הוא מגיע היום למעבר מטר, הוא כבר 3 שבועות רואה את אותה תופעה. ואז הוא מצלם את הדבר הזה היום, בואו תראו. זה מחסום מיתרים, זה הגדר, פה הגדר פרוצה, שם מחכים הבוסים, הראיסים של הפועלים, והם עוברים חופשי. אני עכשיו הולך במסלול שלהם. מטפסים, גדר הביטחון פה פרוצה, כמו שאתם רואים, הנה הגדר. אל תספרו לאף אחד, חוץ מכמה מאות ערבים ביום, אף אחד לא יודע מזה. ופה הגדר של הפטרולים, מהצד של הקו הירוק, יש כאן גדר טייל שגם היא פרוצה, והנה החבר'ה באו לסוף את הפועלים. כאן במעבר אסור לצלם מקרוב, כי זה מתקן ביטחוני. כל אחד מתושאל, נבדק, כדי שלא ייכנסו אנשים לא רצויים לתוך הקו הירוק. כן? אבל פה כל דכפין יתה וידחף. ישראל, זה פשוט, זה כאילו... לא יאמן. בועז, הרי מה הסיפור פה בעצם? אם אני מבין נכון, אני שואל, להבנתי, כן. יש מעבר. במעבר עוברים בדרך המלך ונבדקים וכו'. מי שרשאי נכנס, רשאי. מדינת ישראל. בודקים, אוויה, בודקים אישור, אם יש סכין או אין סכין. אולי אפשר לבדוק לו קורונה גם לפני. בוודאי. זה, אתה יודע, ככה מי שנכנס. אני טועה יחד איתך. הרי לא רק אתה יודע שיש את הפרצה בגדר, אני מניח שצבא, צבא הגנה לישראל, צבא רציני, הוא מכיר את הפרצה הזאת, נכון? ברור. והוא יודע שעוברים שם מאות אנשים יום-יום. לגמרי. והוא כנראה רוצה שיעברו שם אנשים כל יום, כי אם הוא נותן להם לעבור. ברור שזה מדיניות. יפה. ברור. אז מה אנחנו, מה זה? זה דוגמה לישראל, כי הם אומרים, במקום שהם יקבלו אישורים ונעבסק את דרך המלך, עדיף לנו לתת את הדבר הזה ככה, ומה? לאלה שלא יקבלו אישור. אין בעיה. ניהול סיכונים, הם אומרים. אין בעיה. אם זה המדיניות שלכם, לא מבין את זה, אבל סבבה. תגידו. לא. תשימו שער, תפתחו אותו. אל תשימו אף אחד לבדוק, הכל בסדר, הכל לא בסדר, אבל לא חשוב, נגיד, אם זאת מדיניות. אבל לפרוץ את הגדר, לשים את כל המערכת שלנו ללעג, לגרום לכל ערבי לזלזל בנו, לצאת... ומטר ממעבר מיתר, זאת אומרת, החיילים רואים אותם. זה כפול, אגב. הם בודקים את אלה והחברים שלהם עוברים. יש צד שני לדבר הזה.
כשבאתי עם באר שבע, ראיתי איך כל הרכבים יורדים בדרך אפר 200 מטר לפני המחסום בצד השני שלו. ליד הענוע, המחצבה שם, גם כן יש את המעבר באזור הר חברון, יש את הכאילו שהם עוברים שם. כל מדבר יהודה פרוץ, אבל שם זה מהמקפצה. כן. זה משני הצדדים של המחסום, שהכל על השולחן. ישראבלוף שהבדיחה היא על חשבוננו. כן, אני אומר כאילו, למה לבזבז כסף על מעברים? למה לבזבז כסף על שוטרי משטרה צבאית ומגבניקים וכו'? כשאפשר באמת, כמו שאומר, אם זו המדיניות, תפתחו את הדלת. תראה, אני, בניגוד לך, חושב שזה טוב שפלסטינים מתפרנסים בישראל. אין לי בעיה עם זה. אני חושב שמי שמקבל אישור ויכול לעבוד, שיעבוד. בניגוד לי ובניגוד לרוב המדינה. כן, מותר לי, אבל אני חושב, אבל תקבלו אישור. אבל גם מחבלים יכולים להיכנס, לא? זהו. וחולה קורונה. הרי אם אתה תחזור עכשיו מיוון, יוון, אבל כבר לא עכשיו, אבל אי אפשר לטוס, לא, אי אפשר לטוס. אבל אם תחזור ממדינה, אתה צריך להיכנס ישר לבידוד הרי, אתה לא יכול. אלה נכנסים חופשי, שמענו שהיום 18% חולים שם מבדיקות. כמו שרשויות החוק, רשויות המדינה מצפצפות על החוק כשזה נוגע לערבים, תנסה לתקוע ברזל זווית בהתיישבות, מיד כל אותם אנשים, אותם יועמ"שים, אותם מנהלי זה המוסר הכפול, מגלגלי העיניים והצביעות. אתם רוצים לתת להם פרנסה, תעשו את זה כדרך המלך. תנו אישורים ותעשו, אתם לא עושים כדרך המלך. תשמע, אבל הבעיה שהדבר הזה הוא כל כך רגיל במבנה של הקונסטרוקציה של מדינת ישראל, שיד אחד עושה ככה ויד אחד, זה אפילו לא מפתיע. לא, אבל הכיוון של המדינה הוא נגד היהודים. וזה משתלב, אגב, נהדר. בשמחה על מותו, על לכתו של טראמפ, ועל העצב, והעבר, על מותו של צהל פריקה. טוב, בואו תשמעו את התגובה של צהל, וגם על לפני התגובה אני חייב להגיד לכם ששוחחתי עם מישהו במעבר, מכוחותינו. הוא אומר, אנחנו מטרים על זה כבר הרבה זמן. אף אחד לא שם על זה בכלל. תגובה דובר צהל, לוחמי צהל פרוסים במרחב בהתאם להערכת המצב ומשתמשים באמצעים בהתאם לכללי הפתיחה ואש כנגד מי שמזוהה כמשחית, מחבל ופוגע בגדר. צהל להמשיך לפעול נגד הסיכון, תתתתתה. בדיחה, משוררים בדיחה, בדיחה. מי שמחבל, אין מה לחבל, אין גדר. לדעתי, בין התגובה הזאת לבין התגובות בדרך כלל של משרד המשפטי, יש תחרות ביכולת הגמישה, זאת אומרת, נדיה קומונט שיכולה להתקנה ביכולת הלשונית הזו. לא יאמן, לא יאמן. תודה רבה. בועז אייצין, נמשיך לעקוב, תודה רבה. עכשיו אנחנו עם מוטי קסטל, כתבנו, מה העניינים? ערב טוב, בועז אייל. מה אתה מביא לנו היום? השייח עלי אתון, שמתגורר במזרח ירושלים בצור בייר, נעצר השבוע בחשד להלבנת כספי טרור, בביתו נמצאו כ-100,000 שקלים. חמולה תתון זה חמולה שמזוהה עם חמאס, בכפר שלהם יש הרבה דגלי חמאס מעת לעת, בבתים שלהם, והמשטרה כנראה עכשיו התחילה לעשות פשיטה לחלק מהמקומות הללו. אח של אותו עלי שנעצר השבוע, איישם אתון, הוא עובד בעיריית ירושלים. הבחור הזה מהלל בדף הפייסבוק שלו מחבלים ומעודד טרור. אנחנו רואים על המסך, כן. אנחנו יכולים לראות. שימו לב את מי הוא מהלל למשל, את המחבל בעליין, שרצח ב-2016, בקו 78, שלושה יהודים. אתם רואים דגלי חמאס, דגלי פלסטין, כן. דגלי חמאס. והוא עובד של המנהל הקהילתי בצור בייר. עכשיו, מטענות שאנחנו שומעים בתוך המנהל הקהילתי, מספרים שמנות ששלח פיקוד העורף לרווחת התושבים על רקע מגפת הקורונה, אותו אחד שמזוהה עם פתח שם בכפר, מוחק את השם של העירייה למעשה ומציג את זה כאילו פתח הוא זה שמביא את המנות. מה העירייה עלתה לך? בטח פנית, מה עונים בעיריית ירושלים? פניתי לעירייה, העירייה אומרת מדובר במחזור של טענות ישנות שעלו בעבר, נבדקו והתגלו כלא נכונות. טענה מאוד מוזרה, לפחות... אז תסתכלו על המסך. דף הפייסבוק, תמונות מפורשות, הוא מעלל מחבלים. שאל אותם אחר שוב, בעקבות התמונות, נראה אם יש להם איזו תגובת המשך. מוטי קסטל, תודה רבה, רבה רבה על הסיפור הזה, ועכשיו איתנו באולפן, אחד היד... בוא, תעשה כמו, או, כמו בהגדה שאנחנו קוראים בסוף. שלום! מה העניינים? מה קורה? קודם כל, יש לך יום הולדת היום. מזל טוב! יום הולדת, חגיגה נחמדת. מה קרה? יום הולדת? קודם כל, התאריך האמתי זה בית כסלב, אבל אם אנחנו מדברים למניינם, זה יפה אצלנו, כי זה גם אשתי היום. היום למניינה, במניינה אתה ביורצייט של ערפאת. תצלם על זה. אתה תצלם. תראה מה זה. גם הוא וגם אתה. בתאריך שלי אמרו שתהיה חגיגה, הורידו אותו. נו, בדיוק. כן, כן, מה, אני צריך לפתוח את זה? יש פה חגיגה כפולה, תפתח, למה לא? נפתח את זה. חבר, רז, חבר שלך בזום. רז, תראה מה זה, אנחנו עושים פה. מה זה, בבושקה? זה אחד בתוך השני פה, כן. עורך דין, אייל, פלטק, אהלן. אהלן,
ערב טוב, ערב טוב. אתה עבדת עליו, שולח אותי... בוא נה, אתה ממזר, תקשיבו, זה הגיע אליי הביתה, אמרו לי, יש חבילה להלל שהוא צריך להעביר למישהו. אין בעיה, אנחנו נתחשבן, כן. מה נשמע? מזל טוב. תודה רבה, תודה רבה. מה קיבלת? הייתי מת להיות איתך שם באולפן, אבל המצב... אל תגיד את המלמת, היום זה רגיש. תקשיב, בוא אספר לך מה הסיפור של המגן הזה. עזוב, לא רוצה להראות. תודה, כן. בועז. כן. המגן הזה, הסיפור הוא כזה, לפני חודש וחצי, התקשר אליי קצין בכיר מאוד בצהל. וכשאני אומר קצין בכיר מאוד, אני מתכוון בכיר מאוד בצהל. ביקש ממני דרכי להעביר אליך שי או מגן כזה או אחר, כמובן לא יודעת מה זה. אני אקריא, שיהיה ברור, נעשה לך כבוד, בועז מגיע לך. מקצת שבחו של אדם בפניו, בועז גולן בהוקרה על פעולותיך הגלויות והנסתרות למען חיילי צה"ל ואנשי כוחות הביטחון, בפעולותיך הרבות הנסתרות והרחוקות מהעין, פעלת בהתאם לרוח דבריו של נעים זמירות ישראל במזמור תהילים, לך אדומיה תהילה, חזק ואמץ חיילי צה"ל ואנשי כוחות הביטחון. אתם תשלמו על זה. אוקיי, אני אקבל את זה מהפרקליטות בטח. בועז. מזל טוב. סגן אלוף במילואים, אייל פלטק, צריך לזכור, שגם פועל המון למען חיילי צה"ל, ואנחנו בשיתוף פעולה. תודה רבה. מזל טוב. מזל טוב. טוב, אתם זקנים, אני מרגיש... אני... למה? בן כמה בועז? 51, אותו דבר אנחנו כולנו, כן. אני 50. אתה יותר ממני כמה? אני 59? אני כן, אני נובמבר, ואתה לפני חודש, לא? כמה? מה, אני לא ידעתי באפריל, בוא. קצת כבוד. בבחירות. תתחיל להרגיע פה, כן, בבקשה, תכין לי קפה. תראה אותו עושה סקי, תחשוב עשרים. מה יש לכם היום? מה יש? אז יש עכשיו דחיית משפט נתניהו בעזרת השם, האם הירוקים, זיופי הבחירות של סליפי ג'ו, כל הפועל השתיקים שהוא עשה שם. פודרים שאנחנו שקרנים. אתה מבין? לא, זה לא יאמן. והם רואים פייק, ראית את הטוויטר שלהם? הכל פייק. כל העוקבים שלהם בטוויטר זה פייק. פעם היה שלום, אחר כך שחיתות. עכשיו הם נלחמים על השקר והאמת. לא, הם לא משקרים. לא, הם רק אמת. שנים הם מראים את נתניהו עולה ויורד מצוללות, אין בדל ראיה שהוא קשור, הם לא פייק. טוב, הייתי אומר משהו, אני כבר מסיים את השבוע, אז למה להסתבך עם איזה פליטה ביום רביעי? ינון מגל, שלך בהצלחה עם הפטריוטים. וזהו? כן, צריך את הביתה, אפשר? וואו, בסדר, תלך הביתה. אתה הולך. יאללה. טוב, אתה משוגע, אתה נשאר. אני משוגע, חיובי, כן. ברור חיובי, ברור. תגיד חיובי. ביי. תגיד חיובי. ביי. ביי ביי.